זה הבניין של סופר ספיר, אתם רואים את הסופר וזה הכיכר. כיכר, אנחנו מפרססים. יש את הסופר, זה הבניין של הסטודיו. הנה, יש לי חניה פה. אפשר לחנות בחניה של הסופר. מתחת לבניין של הסופר, זה הבניין של הסטודיו, אנחנו פשוט נכנסים מאחורה. אפשר לחנות כאן, זה אין כניסה, אז פשוט צריך לעשות סיבוב קטן מרחוב ש"י עגנון, אפשר גם פה לחנות, עושים סיבוב של חצי דקה ומגיעים לכאן. פה אתם יכולים לחנות, ופה זה הכניסה לסטודיו, אתם רואים? אולינה פיטרום, יש כאן מדרגות גישה. אם הדלת כאן סגורה, הקוד הוא 1111, סולמית. מגיעים לכאן, מעלית. הנה, נכנסתם למעלית, יש לכם פה שלט. אם הגעתם לשיעור פילאטיס מכשירים, אתם לוחצים על 6, אם הגעתם לשאר האימונים, קומה 4. תתחיל עם 6. מהמעלית יצאתי לקומה 6, אם אני לפילאטיס. פה זה מתחם של אימונים אישיים. ופה מתחם פילאטיס. אם אתן לאימון כושר או לסדנת הרזיה, אז אתן יורדות בקומה 4. תהנו בנות.